הנה הרובוט, עכשיו הוא מתעורר משינה, בוא נעיר אותו, עכשיו הוא יפהק. טוב, עכשיו בוא נעשה ככה. בוא... תן לי כיף. כיף. לא, כיף, כיף. תודה רבה. עכשיו תיתן לי מכה. אך, כואב מאוד, אך. עכשיו אני רוצה שתעשה לי... תלך קצת אחורה. תבוא לכאן. עצור, עצור, עצור. יופי. עכשיו אני רוצה גם שאולי תעשה לנו... תעשה איזה דיבור אולי. תודה רבה. טוב, אז להתראות לך, אני רוצה שעכשיו תלך פשוט לישון. אז לילה טוב.